זוהי שכונה של תושבים ערבים ויהודים שחיים ביחד ביחסי שכנות וחברות, ומגיע לפה גורם שהוא בא במטרה לא להשתלב איתנו. זה יהוד יפו גזעני שאף אחד, לא ערבי ולא יהודי שפוי, לא מוכן לקבל אותו. הם הכניסו פה עשרות מזרונים, יש פה בחורי ישיבה שבאים, באמת של הישיבה של הרב מלי, באים לכאן, יושנים. אנחנו מכירים אותם מעטרת כהנים, אנחנו מכירים מה הם עושים במזרח ירושלים, אנחנו יודעים מה הם עושים בהתנחלויות, אנחנו יודעים כמה האנשים האלה הם אנטי וקיצוניים, זה לא משנה. ואנחנו פה כולנו, יהודים וערבים ביחד, נוצרים, מוסלמים ויהודים, נגד הדבר הזה. אני אעלה שאילתה בעניין, ואני רוצה לראות מה יש לראש העיר להגיד בעניין הזה. הוא ראש העיר של כולנו, נכון? ואני מקווה שיהיו לו תשובות ענייניות לגבי האידיאולוגיה המתנחלת הזו שזוחלת אל תוך השכונות הערביות ביפו. הקבוצה הזאת שבאה לכאן להתנחל בלב יפו, שהמטרה שלה זה להפוך את יפו לחברון ולעוד סילואן. זה אומר להסתובב עם נשק, זה אומר שהנשק הזה גם יכול לפגוע. וזה שיא השיאים של הניסיונות המתמשכים כבר למעלה מ-20 שנה של לייהד את יפו. פשוט עברו מתהליך איטי, תהליך שקט, לתהליך אלים. לא ניתן לפגוע בקהילה שלנו. ערבים ויהודים אומרים עד כאן.